שני נסים היום אנחנו נדבר. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא בחנוכה על הניסים ועל הנפלאות, זה מובן. מה זה על הנפלאות? גם הגרסה, יש שתי גרסאות. אם אנחנו גרסים, יש לנו גם ספר חדש. על מה? על פסח. על פסח? מה זה על המלחמות? מה זה תודה על המלחמות? מי צריך מלחמות? מי רוצה מלחמות? ככה הם שואלים. לכן הם רוצים לפרש, שצריך לא להגיד זה על המלחמות, אלא על התשועות על המלחמות. כאילו התשועה באה מהמלחמה, אז זה מדהים, לא על המלחמה. אבל אני לא מסכים עם כך. אני אביא לכם כמה בריאות שאני חושב שזה לא נכון. א', הגמרא אומרת, מלחמות התחלת את הגאולה. הגמרא אומרת במסכת מגילה שם, למה נאמרו מלחמות בשביעית? כי התחלת, מלחמות התחלת את הגאולה. מה הפירוש? מאוד יותר כתוב, כתוב יותר חריף. כתוב, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיהו מלך משיח ואת גוג ומגוג, את סנחריב גוג ומגוג. מי צריך, אם יש משיח, למה צריך את גוג ומגוג? רואים שבלי גוג ומגוג אין משיח. עוד יותר, כתוב הגמרא במסכת עבודה זרה, שבשעה שבאחרית הימים לוקח הקדוש ברוך הוא ספר תורה בחיקו ואומר מי שעסק בתורה יבוא לקבל שכרו. באים כל אחד וטוען, נגיד, נתאר לעצמנו, פורד יבוא ויגיד עשיתי מכוניות ולוקחים את הילדים לחיידרים, יבוא רייט ויגיד באים לחוד בכל העולם ללמוד תורה בארץ ישראל. כל אחד בא וטוען. הפרסים באים וטוענים עשינו מלחמות כדי שישראל יעסקו בתורה. הקדוש ברוך הוא לא נותן להם שתי סתירות, מה עשיתם מלחמות? אני אומר להם, לא, מלחמות אני עשיתי. זאת אומרת שיש איזה טיעון כזה. הם יכולים לבוא בטענה, מגיע לי שכר, אני עשיתי... ומה קורה? הקדוש ברוך הוא אומר, לא, לא, את המלחמות אני עשיתי. אנחנו גם בתפילה, אומרים, בעל מלחמות. או בשירת הים, שאיש מלחמה, השם איש מלחמה. מוכרח להיות שהמלחמה כאן יש לה גם מטרה חיובית. אם אני לא טועה, לרב קוק יש מאמר על זה, שהוא גם כן נגע בנקודה הזאת, שמלחמה יש בה גם דברים חיוביים. באמת עם ישראל בדרך כלל נלחם רק מלחמת הגנה. כמו שהרב הירש שם לב, כתוב ויאבק איש עמו, לא נאבק עם האיש, האיש בא להתקרב. שרו של עשיו תוקף את יעקב, זה הכל לא תוקף את עשיו, הוא בא להתקרב אותנו. זה לא לגמרי נכון, כי הגמרא במסכת ברכות אומרת שהיה באים לדוד ושואלים אותו, עמך ישראל צריכים פרנסה, אומר להם צוק פרישתו בגדוד. היה כאן מלחמות שדוד עצמו עשה מלחמות. אני לא רוצה להיכנס בזה, כי אני לא מבין בדיוק למה דוד עשה את זה. כל שלל, לקח שלל, הוא נלחם באימים שלו. יותר כלל מסבירים שם שזה היו אנשים כאלה שזה היה אסון לחברה להשאיר אותם, ככה הרבה אנשים עומדים שם. אבל כיוון שלא הייתי שם בתקופה ההיסטורית, אני לא יודע להסביר את זה בוודאות, לא הייתי שם. אני כשקראתי את הסיפורים על דוד שהוא נלחם פה ונלחם שם, לא הבנתי למה. זה אני לא יודע. אבל לכל פעמים מלחמה, אנחנו רואים שיש בזה דבר חיובי, איך זה יכול להיות? מה זה קורה? אז בימים ההם, בזמן הזה, אני יכול כן להגיד לכם, המלחמה הראשונה שלנו בהיסטוריה האחרונה, שהייתה מלחמה אמיתית, זה היה חנוכה, של תו של חטא. הכרזת המדינה הוכרזה בי"ז כסלו, שזה כבר היה י"ח, מוצאי שבת, היה י"ח כסלו, מיד למחרת הערבים פתחו במלחמה. קודם התחילו לעשות פיגועים, לא הייתה מלחמה ממשית בהתחלה, אבל פיגועים נעשו. לקראת חנוכה, כבר היה לנו מלחמה, מלחמת השחרור הייתה מלחמה חשובה מאוד. למה? התחילה בחנוכה? שבוע לחם, המלחמה התחילה מיד עם הצהרת המדינה באו"ם. באו"ם, לא הצהרת המדינה של... באותו רגע התחילה מלחמה. לא ממש מלחמה, עוד רק פיגועים. ירו ושחטו עם גרזינים, סכינים, שרפו את החנויות של היהודים. המלחמה בכל חריפותה התפתחה לאט לאט, אבל המלחמה, ביום הראשון כבר רצחו 7 יהודים. שרפו בירושלים את החנויות. והמון זוהם התחיל לשרוף את החנויות של היהודים.
זה כבר, התחלת המלחמה אפשר לומר שהתחילה באותו רגע שהאור הכריז על המדינה. חנוכה. אתה תזכרו שחנוכה תו שלכת התחילה מלחמת השחרור. להצביע שיש הבדל בין פוגרומים לחם למלחמה, אני לא רואה את זה ככה, כי זה הכל, זה התפתחות. זה היה למעשה הסיבה, הכרזת המדינה בערב חנוכה הביאה את המלחמה. אז בואו נראה כמה דברים חשובים כיצא מהמלחמה הזאת. אמנם נהרגו 7,000 יהודים במלחמה הזאת. יחס מאוד גדול, נאמר. היו רק 600,000, זאת אומרת, יותר מאחוז. יותר מאחוז אחד מהאוכלוסייה היהודית נהרגה. לא, זה לא בדיוק, כי כבר בינתיים הגיעו העולים חדשים. העולים חדשים היה שם באמת עבד. שלחו אותם לנחם ממש בלי תיאור, נתנו להם רובים ולכו. וגם בחנוכה, שנה אחרי זה, נשחטה כל הפלוגה החרדית. כל הפלוגה החרדית מתה, אם אתם יודעים שהייתה הפלוגה החרדית שקראו לה פלוגת השם, כי עד אז לא היה לה שום פלוגה, שום פלוגה. כולם היו שלמים עד החנוכה האחרון, אז כולם נשמדו, שברו אותם נגד טנקים עם נשק קל בפלוג'ה. לא, זה לא יודע להסביר את הסיפור, זה היה גם חנוכה, אבל חנוכה של תפשטט זה היה. כשהתקיפו את פלוג'ה, היה כיס פלוג'ה, אתם יודעים, היה... קריית גת. קריית גת, כן, לא הצליחו לכבוש את זה, רק בהסכם שיבטה נשק המצרים פינו את זה. ישראל לא הצליחה לכבוש את זה, לא יודע למה, ושם נהרגו המחורים האלה. פלוגה שלמה. כל הפלוגה. לא נשאר אחד. קראו לזה פלוגת השם עד אז. טוב, זה, אני רוצה להסביר את, להסביר את מה שאנחנו אומרים, הנוסח הנכון בעיניי, שזה זה דווקא לא מה שאנחנו אומרים, אלא כמו שהמרזור ביטרי אומר. מרזור ביטרי אומר, בימים הם היו בזמן הזה. ההודיה לקדוש ברוך הוא היא גם על הניסים של ימינו, לא רק על אז. בחנוכה של ימינו אני רוצה להראות לכם שזה גם היה למלחמות. המלחמות האלה היו חשובות מאוד. מלחמת השחרור הייתה שני דברים חשובים מאוד. ראשית כל הבריחה את הערבים מכאן, זה בגלל השכונה שאנחנו יושבים עליה היום, אם אתם יודעים את הסיפור, זה דיר יאסין. דיר יאסין, הערבים ניפחו את הסיפור הזה, עשו מזה סיפור בלעות, במטרה שהערבים יבואו וילחמו נגדנו. התוצאה הייתה בדיוק להפך, הערבים ברחו מכאן בהמוניהם. נבהלו וברחו. ‫תהייתי להם מורה בפחד, זה דבר ראשון. ‫הבוקר בתפילה דיברתי עם מישהו ‫שנלחם בדיר יאסין, ישוע. ‫צריך להיות אדם מבוגר מאוד. ‫כן, הוא מבוגר בי בבית כנסת ‫בקרית משה. ‫מה הוא סיפר לך? ‫הרב אומר ש... בדיוק שהם... הם ניפחו את זה ויעשו מזה פנטזיה ממש. מזה הם פחדו, הם חשבו שיחזירו ו... כן, זה היה מתנה ראשונה של המלחמה. דבר שני היה כבוד של ישראל. הרב אברמסקי שם לב לפסוק מאוד מעניין. בספר דברים, בפרשת וזאת הברכה כתוב ככה, אשריך ישראל עם נושע בשם, ואשר חרב גאוותיך. הוא מפרש ככה. שזה הפסוק. אשריך ישראל עם נושע בשם. אז זו שאלה, באשר חרב, אז למה צריך חרב? גאוותיך, שיהיה לך כבוד לעם ישראל. עם ישראל היה בזוי, תמיד כל הגויים צחקו עליהם, כי אנחנו היינו כצאן לטבח. הם צחקו עליהם שאנחנו כצאן לטבח. פתאום הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח ועוצמה. זה הגרים את כבודם של ישראל בעולם. וזה לקוח מהמדרש. אני אראה לכם את המדרש, מדרש מפליא מאוד. לפי זה תבינו טוב את המדרש. המדרש אומר ככה, למה אנחנו בברכת המזון מודים לקדוש ברוך הוא על ביתם? שלא הצריכו וניתנו לקבורה, מה זה כל כך חשוב? חשבתם פעם, למה יש ברכה מפליאה? זו המלחמה האחרונה לפני ש... זאת הייתה המלחמה האחרונה שישראל לפני שאיבדה את הכוח שלה. כתוב במדרש, גדה בחרי אף כל קרן ישראל, זה היה בביתר. ביתר הייתה המלחמה האחרונה, וזה שבר את המצב רוח של עם ישראל, במיוחד, שהם חשבו שזה המשיח, שבכוח הוא המשיח.
הרמב"ם אומר שרב עקיבא ורוב חכמי דורו, וכל חכמי דורו אומר רמב"ם, האמינו שהוא המשיח. תאר לעצמכם, אם האמינו שהוא המשיח, איזה משבר זה. ולא נתנו, גם מתעללים במה שמתעללים במתים, היה דבר גדול. דווקא שהתעללו במתים, הם לא הצריכו. יש בו חירה לכך שהוא איתנו, למרות המפלה הנוראה הזאת, איתנו, שהמתים לא הצליחו, ואני חושב שזו הסיבה שירשו לנו לקבור, זה הפוך, זה הפריע להם, רואים נס כזה גדול לרומאים, אז הם אמרו, תקברו אותם כבר, תקברו אותם. קודם הם רצו להניש את היהודים שלא לקבור אותם, אני חושב שדווקא הנס הזה גרם להם שירצו לקבור אותם במקום שיותר מהר. אמנם זה לקח 3 שנים עד שהתפכחו, אבל זה... וכתוב במדרש, ואין עתיד לחזור אליו עם אותו משיח. הכבוד הזה של עם ישראל שיכול ללחם נגד איבר, כמו שכתוב בספר במדבר, פרשת בלק, כתוב שמחץ שפת מואב וקרקע בני שת, שזה יהיה הכוח של עם ישראל. ואומר אור החיים הקדוש, אם לא נזכה, אז יבוא בעיטה, וזה מה שיקרה, שאנחנו נכה את האויבים מסביב. הכבוד של עם ישראל, ואני יכול רק להגיד לכם דבר הכי חשוב היה, חזרה בתשובה. חזרה בתשובה של יהודי רוסיה הייתה אחרי הניצחון של ששת הימים. הכבוד שעם ישראל קיבל בזכות הניסים שהיו בששת הימים ברוסיה, זה יחיה את יהדות רוסיה. יהדות רוסיה הייתה כבר מיתה. לא יודע, ממש, טל נצליח להרוג אותה היהדות. היה תחיית המתים עם המלחמה. לכן אני אומר, שני דברים צריך לשים לב למסור של הניסים, על המלחמות. אמנם הספרדים אין להם את זה. הם לא, הם היו בבבל, הם לא לחמו, רק החשמונאים זה אנשי ארץ ישראל, זה אשכנזים. החלוקה הייתה ככה, הספרדים זה אלה שנשארו בבבל, והאשכנזים אלה שגלו לרומי, לאירופה, אלה אנשי ארץ ישראל. זו החלוקה שנוצרה אחר כך בהיסטוריה, בין האשכנזים הזו. עיקר אלה שנשארו בבבל ולא עלו, אלה שעלו והפכו להיות אנשי ארץ ישראל, והם גלו בגלות עולם. אז לכן לנו יש ועל המלחמות, וזה גם עד היום, האשכנזים הם שנלחמים. נגד גיוס בנות, נגד ניתוחי מתים, נגד חוק גיוס, הכל האשכנזים עושים את כל המגנות, את כל המחרות. כי הם ירשו את הגנים של החשמונאים. לכן בסידור שלנו יש על המלחמות, בסידור שלנו. זה גם בלט מאוד בגירוש ספרד. הספרדים שם 300,000 מירו דתם. יש אצל אשכנזים, לא קרה דבר כזה. אשכנזים שחטו אחד את השני, כמו מצדה. כמו גיבורי מצדה. יורק, אם אתם מכירים את יורק. יורק? יורק, יורק. העיר היהודית שכולם שחטו אחד את השני. כמו מצדה? לא שמעתי. כמו מצדה, יורק, באנגליה. כן. עיר יורק, באנגליה. כן, שמתי היה מסיפור כזה. כמו אנשי מצדה. האשכנזים היו אנשי ארץ ישראל, הם היו כאנשי מצדה. זה החלוקה. אז לכן לנו יש בסידור הזה ולהם אין את זה. זה מעניין, כי בנוסח המקורי יש על המלחמות. בסידור של עמרם גאון שהיה בבבל יש על המלחמות. אני לא יודע למה הספרדים עושים את זה. כי אולי הם שאלו את הקושייה הזאת, מי צריך מלחמות? אנחנו מתפללים, חרב לא תבוא בארצכם, אומרים חז"ל, אפילו חרב של שלום אנחנו רוצים. אבל זה לא בפשוט. חז"ל אומרים שמלחמות זה, יש לזה משקל כבד. הקדוש ברוך הוא קרוי איש מלחמות. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, בעל מלחמות יום, זה אי אפשר להגיד שזה משמעות. אני יודע רק דבר אחד, שמלחמות עושים את המהפכה הכי גדולה בעולם תמיד, זה השינויים. מלחמת העולם הראשונה, אמנם היא עשתה מהפכה גדולה אצל עם ישראל. זה הביא חילוניות גדולה לעולם, וגם אצל עם ישראל, אבל במקביל היה גם שינויים עצומים לטובה. הישיבות, השיטה המודרנית התחילה בעקבות מלחמת העולם השנייה, הראשונה. בית יעקב התחיל במלחמת העולם הראשונה. המנדט קיבלנו במלחמת העולם הראשונה. אני מדבר, גם שם היה הגדוד הראשון, הצבאי הראשון, אמנם לא לחם, אבל היה הגדוד הראשון של עם ישראל אחרי החורבן.
גדוד הפרידות. מאגי הפרידות. מאגי הפרידות של, של הצבא הבריטי. שם זה התחיל, ובמלחמת העולם השנייה זה כבר הפך להיות פיגדה, לוחמת ממש. ואחר כך קיבלנו את מלחמת השירות. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש של המלחמות יש תפקיד לא פשוט. אי אפשר לזלזל בזה. למרות שסיין המילה הכי, הכי, הכי נפוצה לברך את השני זה שלום. לכן אני אומר שבנוסח שעל המלחמות צריך להתעמק בזה, זה לא, לא למחוק את זה במחי יד. גם הצהרות חשובות. למשל פולארד, עכשיו שוחרר מהכלא, כן? הוא צריך להודות לקדוש ברוך על הכלא. חזר בתשובה שם. חזר, נהיה מאמין באלוקים ונהיה שומע תורה מצוות. אם הוא לא היה בכלא, לא היה, היה חי את החיים שלו כמו שהוא היה, את אלוק שנשבע, נשאר את אלוק שנשבע. אני חושב שהוא קיבל את זה מתנה מאלוקים את הכלא. ברור זה שאחרי החיים שלו, לבוא לעולם הבא כאדם שומר תורה מצוות, זה שונה לגמרי כמו לבוא אדם של אלוק שנשבע, הוא לא נשבע כדוש ברוך הוא ירחם עליו. אבל מה הוא יקבל שם בעולם הבא? לא היה כדאי לו, אני חושב שהיה כדאי לו 30 שנות הסבל האלה. צריך להסתכל גם על הנקודה האמיתית. אם אתה מסתכל על הנקודה האמיתית, הרי התנהגו איתו בצורה הכי מוזרה. זה כנראה אולי הביא אותו למחשבה, מה פתאום? כך הגיע לאמת שצריך להגיע. אם זה נכון, אז היה כדאי כל השלושים שנצא בלילה. לבוא הביתה לקדוש ברוך הוא בלי כלום, תינוק שנשבע או אדם מאמין, מאמין כמו שהוא הופך להיות מאמין אמיתי ושומר מצוות כמו שצריך. נו, לא, לא כדאי? תחשבו לשנייה אחת. אם לא, לא כדאי שלושים שנצא בלילה, ודאי שכדאי. אז זאת אומרת, המלחמות יש להם תועלת עצומה, הסבל של המלחמה גם כן. בלי סבל, כנראה זה חסר. אז זה אחד, מה שדיברנו שהמלחמות היה להם לדעתי חשיבות גדולה ולכן אנחנו מודים על המלחמות גם כן. אבל העיקר אני רוצה לדבר על זה, מה זה הפשט בזמן הזה? א', המלחמה שהייתה לנו באמת התחילה בחנוכה בעיקר. הימים האלה, שבוע לפני חנוכה זה כלום, זה חנוכה. באמת השחרור התחילה בחנוכה. שבוע לפני חנוכה זה חנוכה. שחרור ירושלים מעול הטורקים היה בערב חנוכה. אלנבי רצה לרבוש את לשחרר את ירושלים ב-25 לדצמבר, אבל הקדוש ברוך הוא יש לו תוכניות אחרות. הוא שלח את הטורקים להיכנע לפני הזמן, בערב חנוכה, ב-9 לדצמבר. ערב חנוכה ממש זה היה. היה בתחנה המרכזית שלנו. מאחור. מכיר את המצבה שם? זה חשוב מאוד לשים לב לזה. במיוחד, לא רק שחרור ירושלים, אלא להרגיש את שהקדוש ברוך הוא פה עשה את הניגוד לנצרות. זאת אומרת, החנוכה זה אחד מהדברים יש עוד מלחמת, אנחנו מדברים כבר לזמן מלחמה פיזית. אנחנו צריכים גם לדבר על מלחמת התרבות. חנוכה זה מלחמת תרבות לא פשוטה. אנחנו צריכים עוד להתייחס אליה, יש עוד מלחמה. מלחמת תרבות. זאת אומרת, עצם הדבר שהקדוש ברוך הוא שיבש את התוכנית שלו, הוא רצה להראות לנצרות את ההצלחה. הקדוש ברוך הוא שיבש לו את התוכנית להראות שזה יושב לעם ישראל. פה יש משהו עמוק. אנחנו אתמול דיברנו על זה קצת, על ההתנגשות של שני החגים. חג, אנחנו מדגישים חנוכה קפה, מה זה כל כך מדגישים את הקפה? יש 25 אחר, דצמבר. 25 של כיסלו זה נגד ב-25 של דצמבר, לכן אנחנו מדגישים. המפרשים אומרים חנוכה. מה זה חנוכה? להדגיש את הקפה, מה זה חשוב כל כך התאריך? או אם אתה מבין שזה הריסוד, שחנוכה בא להיות נגד, נגד ה-25 של דצמבר, אז אתה מבין למה הדגישו את החנוכה. גם בתורה המילה 25 זה אור, והם אומרים שם, הם אומרים מה זה חנוכה.
25 נגד 25. עוד מעט נתייחס גם למלחמת המלחמה השנייה. אבל קודם כל אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו עומדים לקדוש ברוך הוא על המלחמות. גם על המלחמות הפיזיות וגם על המלחמות הרוחניות. ופה יש, המלחמות האלה לא פסקו, גם בתוכנו, זה מעניין מאוד. הציונות, גימטריה שלה זה מתייבנים, מה מתייבנים? מה תעשו עם השאלה הזאת? זה לא מעניין אתכם? בדיוק. הציונות הגימטריה מתייבנים. תכף אראה לכם שיש לנו מלחמה, מלחמה פנימית גם, לא רק מלחמה חיצונית. מה שאתמול דיברנו, אני אראה קצת אחד את זה יותר. יש מכבים ויש חשמונאים. איך זה קרה, ההתפצלות הזאת, היא מדהימה. מכבים, יש לך מכבי הרחמן הנצלן, יש לך מכבי כדורגל. אתה יודע שלדעתי סור דורייטה לשחק כדורגל? סור דורייטה. בכלל או... מה? בכלל? בכלל. למה? בגלל שכתוב בחוקותיהם לא תלכו. מה מקבלת קבוצה מנצחת? גביע. מה זה גביע? אתה לא יודע. האם מעלים את זה מים, יין, שופכים לעבודה זרה? כתוב, כל דבר שיש לו סך עבודה זרה, אסור לעשות אותו. הגביע היה פשוט מאוד, מה הם מקבלים, מה זה אולימפוס? אולימפיאדה. מביאים את הלפיד מהאלילים שבאולימפוס. לא, לדעתי זו שאלה של סודו רייטה, כל המשחקי כדורגל. לא כדורגל, הרבה מהסוגי ספורט. ספרטה, לא, אלילה ספרטני, זה לא פשוט, אני לא יודע, אבל זאת אומרת, קבוצה של הצחה שקיבלת גביע, ממש זה סרח עבודה זרה, כתוב, כל דבר שיהיה קשור לעבודה זרה, אסור לידי לעשות אותו. תחרות ספורט, התחרות זה... טוב, עוד מעט נגיע לזה, תשימו לב לחלוקה שאתמול דיברנו על החלוקה של מכבי. עוד יותר דיברנו על זה אתמול, התחלנו לדבר על הנושא הזה, למה רק בארצות, רק ארצות נוצריות מדליקים חב"ד את המנורות שלהם בכיכרות. הם לא יודעים מה שהם עושים, אני לא שהם עושים את זה בכוונה. אני מסתכל מה, מלמעלה מחבלים את הדברים. ביפן הם, מה הצליחו לעשות חב"ד? בכל בו אחד הדליקו נרות. ביפן? ביפן, איזה כל בו אחד הדליקו חב"ד, יש שם בית חב"ד. אז כנראה איפה שהם קונים את זה, הסכים להדליק חנוכיה בכל בו, אבל לא בחור. זה לא רק די ארצות מוסלמיות ששונאים אותנו גם במיוחד. זה מתחלק, זה מתפצל, זה גם זה כדאי לשים להם. כל דבר יש כאן יד מכוונת מלמעלה שהיא מדהימה. כי כן הרבה יהודים ביפן פשוט. מה? יש מעט מעט יהודים. לא משנה, הם מדליקים לא רק ליהודים, הם מדליקים גם לגויים. אבל אין הרבה... סיפרתי לכם מה קרה לי. גוי אחד מגרמניה מצלצל אליי שהוא רוצה להדליק נרות חנוכה. אמרתי לו, בהחלט מותר לך, רק אני מבין צריך להדליק רק ביום הראשון. שאל אותי למה. אמרתי לו, תראה, מה לך ולחנוכה? אבל הניצחון נגד ההלניזם זה שייך גם לך. אם חלילה לא היה ניצחון של חנוכה, אז ההלניזם היה כובש את העולם. היית נשאר עובד אלילים כמו שהם היו. אז תחגוג את היום הראשון שזה שייך גם לך. הוא לא הסתפק, הוא רצה אחר כך את כל השמונה להדליק, אז הייתי צריך לחשוב למה באמת הוא רוצה שמונה. שזו דבר פשוטה. אני הייתי בונגריה, הדלקתי את זה מול הפרלמנט של בודפסט בכיכר שם, את הנרות, והסברתי להם, אני מדבר הונגרית, אז קראו לי להדליק שם את הנרות. אמרתי להם, יש חרס שקדמה לתורה, ויש עוד שבע מצוות בני נוער, זה שמונה דברים, לכן חנוכה זה שמונה נרות. וזה ההסבר, הקושיה של הבית יוסף, הבית יוסף שאלה מה להדליקים שבעה ימים הרגעים. פשוט מאוד, כי צריך להעיר, צריך שמונה ימי נרות. זה התירוץ שלי על הקושיה של בית יוסף, למה שמונה ימים? כי צריך ללמד את העולם שמונה דברים. אם היינו מדליקים רק שבע, אז רק היינו מקיימים רק שבע מצוות בני נוער, זה לא מספיק. צריך גם את הדרך אחרת שקיימה את הרב ניסים גאון אומר שהם חייבים לקיים את כל המצוות השכליות. אז לכן תקנו שמונה ימים. אני לא יודע מה הקדוש ברוך הוא מנהל כאן, הרבה דברים אנשים עושים בלי לדעת מה שהם עושים. אני לא חושב שהם יודעים את כל מה שאנחנו כאן מחטטים בדברים הקטנים האלה שהם מנסים. אני בטוח שכל זה נעשה מלמעלה, ורק אנחנו מנסים לפנח את הנהגת השם בדברים הללו. אז אנחנו, זאת אומרת, הסברתי לכם.
דיברתי לכם מה זה מלחמה. הסברתי לכם כזה בימים הם בזמן הזה, זה גם מעניין שהמלחמה הראשונה של עם ישראל התחילה בחנוכה, אחרי שעת ביתם. עוד פעם חנוכה. זה לא ככה. ביתה זה היה בחנוכה? לא. אתה היום תשעה באב. תשעה באב, נכון. ביתה זה תשעה באב, לא משנה. אם אתה רוצה, אז עכשיו תבין את הדבר הנפלא. אתה מזכיר לי משהו נפלא. איפה היה אסון של יהודי מצרים? של מצרים? היה מה, לא הבנתי? המדרש מספר אסון של יהודי מצרים. אסון? כן, לא היה. כשנולד הבן של הקיסר, היה תשעה באב, וזה התאבלו. כשהוא מת היה חנוכה. אז באו האנטישמים ואמרו, אתה רואה, כשנולד לך בן, הם יעשו בגלות. כשהוא מת, אז הוא בא בן ופגע בהם. אתה רואה, חנוכה היה... גמר את האסון של תשעה באב שלהם. זה פה הפוך. ביתר נגמר בחנוכה, בתשעה באב, אנחנו התחלנו בחנוכה את ההמשך שלהם, שהם לא הצליחו. אז אתה נתן להם, תוך כדי ששאלת אותי, אתה רואה מה שקורה כאן. אצלהם היה, חנוכה גמר את האסון של תשעה באב. אצלנו, חנוכה מתחיל, מחזיר את הגלגל אחורנית. לא מעניין? אני חושב שזה מעניין. שם לב נתנאל מה שקורה כאן. אחרי שהזכרת לכאן את ביתר, זה מעניין. כי המדרש הוא באמת, עכשיו המדרש מקבל משמעות. זה לא סתם עונש משמיים שהקדוש ברוך עושים בהם ככה דרך חנוכה, אלא בא כאילו לומר לנו שחנוכה יכול להיות גם סיבה לעונש. אם לא, כנראה בגלל שלא העירו מספיק את התפקיד לעולם. זה בביתר, זה היה עונש. אני מדבר על יהודי מצרים. יהודי מצרים, בתשעה באב התאבלו על החורבן, ובחנוכה הדליקו נרות. ואז קיבלו עונש. מוזר, אבל לפי הדברים האלה שהיום, אם אנחנו מסתכלים להיסטוריה של היום, זה מעניין מאוד. זה מקבל איזושהי משמעות מעניינת. אנחנו בדיוק היום בחנוכה התחלנו את מה שביתר הפסידה. הרי הזכרתי ש... ואין עתיד לחזור, חזרנו אל מות המשיח. מה שקרה בביתר זה האובדן עד המשיח. בחנוכה התחלנו את המלחמה החדשה. לא שמתי לב לזה, רק עד הרגע, זה יוצא שאנחנו באמת, תראה, זה נפלא. לכן לא בחינם אומר בני סוסרו שהמילה משיח זה מדליקים שמונת ימי חנוכה. אם המלחמה הראשונה של עם ישראל אחרי החורבן, זה לא לגמרי נכונה, כי כבר בריגדה לחמה באיטליה דווקא. זה גם כן דבר מעניין. כן, זה לא פה בארץ. לא, זה לא נכון. נגד איטליה, רומא, תסתכל, רק שם מלחמה. ועוד יותר מעניין, שישייה ברחקים, מה שאתה סיפרת לי, אז הם לחמו נגד צבא איטלקי דווקא. נגד צבא איטלקי? רק צבא איטלקי. שהיה חיל העזר של גרמניה, פגש את היהודים, הם פגשו את החיל האיטלקי, והם לחמו ברומא. באיטליה דווקא, נגד רומא. זה לא מסודר לך שהכל כאן מראה על אחרית הימים? מה נשמע? תגיד, לא יבקר את בן האהובה על בן הסנייה. דוד המלך. נו. הרי יש לך, שלמה לא היה הבכור שלו. זה לא דין לבכורה, זה דין מלכות. מלך, נותן לו רשת. למלך יש, הוא מחליט מי היורש שלו, מי מתאים למלוכה. כתוב מפורש שמלוכה זה משהו אחר, זה לא שייך לירושה. תראה, אוקיי. אתה רבנים חייב לדעו. אוקיי. אלעזר, ראית דניאל? תמשיך. אז עכשיו אני שם לב שבאמת
מה שאתה לפני את עצמת ליבי, זה יוצא דבר מעניין מאוד. המלחמה הראשונה שלנו התחילה בחנוכה. השבוע הראשון, אני לא יודע בדיוק מה היה בחנוכה בתו של חטא, אם היה משהו ספציפי, מיוחד, אבל אני יודע שבאותו יום, למוחרת, אני כזה זוכר את החדשות, את העיתון, עצרו טקסי בלוד והוצאו את היהודים משם ושחטו אותם. המונית הייתה עוברת בדרך לוד לירושלים, או ברמלה, מתל אביב לירושלים היו עוברים בערים הערביות, וזה היה בלוד. הוציאו את היהודים מהטקסי ושחטו אותם, ככה התחילה. וגם בירושלים, כאן זה היה במילה, היה שם רחוב מלא חנויות של יהודים. הם שרפו את כל החנויות שם של היהודים. שם התחילה המלחמה. אם אני אומר שזה התחילה בחנוכה, זה ממש מסודר. תשעה, וזה בדיוק ניגוד מה שהיה במצרים. מצרים בגלל תשעה באב בחנוכה היה להם אסון. ופה זה מתחיל הפוך. ביתר של חרבה וזה. בחנוכה מוארת. זה דבר חשוב, אני לא שמתי לב לנקודה הזאת. כדאי לשים לב. אני אכניס את זה בלי לדבר בחוברת הבאה. כל המחשבה הזאת. קרה, לא, זה בלי ספק שקרה כאן משהו מעניין. אני חושב שזה שווה לשים לב לזה. יוצא שבאמת מה שבביתר איבדנו את הכבוד, בחנוכה תשנחת את חזר הכבוד. בחנוכה. במיוחד, לאור הסיפור עם מצרים, זה קיבל משמעות יותר מעניינת. טוב, אז בוא נמשיך עד עכשיו, על המלחמה האחרונה. זהו, בין המכבים והחשמונאים. המכבים רצו להביא נר, לפיד מקברות המודיעין לכותל להדליק את המנורה. אתה יודע מזה, אבל היו עושים את זה עד עכשיו. כששחררו את הכותל, כשהדליקו מנורה באחד הזה שם בכותל, הם היו מביאים בלפיד. כן. אתה יודע מה זה מזכיר לך? היוונים. פה אני רוצה לומר שקרה משהו לא פשוט. למה החשמונאים אצלנו, אנחנו מזכירים רק את החשמונאים מלשון שמן, לא מזכירים את המכבים בכלל. הם מזכירים את המכבים ולא את החשמונאים, זה פיצול מדהים. ראיתי לכם שבחשמונאים יש ישיבת מערבה, ובמכבים ראו אותי שם של צבא. מכבי זה כדורגל. חשמונאים זה ישיבות. קרה כאן משהו, לא פשוט. לכן הגמרא גם שואלת מהי חנוכה, מה חנוכה אמיתית? מהי חנוכה אמיתית? לא המלחמות. אז אנחנו אומרים שלא המלחמות, אלא נס השמן. הגמרא במסכת שבת, היא לא מזכירה בכלל את המלחמה. היא אומרת, גברה מלכות בית חשמונאים וחיפשו שמן, לא מצאו שמן טהור, אלא פח שמן בלבד. היא מספרת לנו על הפח שמן הקטן, וזה גם הסיבה לדעתי שמדליקים רק נרות קטנים, אי אפשר להדליק נרות גדולים בחנוכה. למה? מה פה? הרבה זמן? לא, אסור להדליק לפידים, צריך... למה רק נרות? אבוקה פסול, למה אבוקה פסול? מה היסוד של אבוקה פסול? זה כמו היוונים. אני לא יודע את זה בגלל כמו היוונים, יכול להיות, כי הם רוצים באמת... זה נכון מה שאתה אומר, שאבוקה זה מסמל כאילו... אבל השמן, אנחנו מסמלים את הנר הקטן, שאפילו נר קטן יכול להיות העולם. בשבילי נברא העולם, אדם, כל אדם צריך להגיד בשביל נברא העולם אפילו אם הוא נר קטן.
הם בדרך כלל רק מספרים על הכוח, על ה... על הלפיד, על האש השורפת הגדולה, אנחנו רואים על הנרות, נר השם נשמת אדם, דווקא נר ולא לפיד. אמנם בבין הפתרים עבר לפיד, אני חושב על הנקודה הזאת כעת, לא מספיק ברור לי, בליל שבת אנחנו מדליקים נרות, האם אנחנו מעוניינים באור או באש המקודשת. צריך להיות אש דווקא או פלורסנט. אני בזה נמצא עכשיו במחשבה שמטרידה אותי שאני לא הגעתי למסקנה, מה זה נרות שבת. כי נרות שבת זה האור, אז הוא פלורסנט הוא גם אור. או צריך דווקא להיות אש. בגלל, מה זה חשוב? כי מוצאי שבת אנחנו מדליקים את האש כדי להראות שזה האש. בזה אנחנו עובדים, זה בית חרוש, כל המנוע בנוי על אש, כל הטכנולוגיה בנוי על אש. לכן אנחנו יודעים לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את האש, אז בשבת אנחנו לוקחים את האש הזאת ועושים אותה שבת אש קדושה, לכן צריך אש דווקא אולי. אני מתלבט בנרות שבת, אם האור חשוב או האש חשובה. אם גם האש חשובה, אם יש משהו לאש. יכול שניהם. אז יכול להיות מה שאתה אומר, שאש גדולה זה... מסית את הכיוון. אני חשבתי, בגלל שיש גדולה, זה כוונה, אדם יכול לחשוב, אני עוד לא יש גדולה, לכן אני עוד לא חייב לעשות הרבה. אז אומרים לי, כל בן אדם, תדליק נר קטן, כי כל נר קטן גם יכול להאיר את העולם. אז... אבל הנושא הזה של המלחמה, בין מכבי לבין חשמונאים, ולא, יש שתי מלחמות אמרנו. הם מדליקים רק בנצרות, בארצות הנצרות, כי זה בא להגיד לנו נגד הקריסמס. זה מעניין שהקדוש ברוך הוא סידר. אני בדקתי את הפת חב"ד. ביפן הם הגיעו לקולנה. או באירופה, באמריקה, רוסיה, כל מקום מדליקים, בבית אז, בקרמלין, בכיכרות, אני עצמי דלקתי מול הפרלמנט של בודפסט. זה מעניין כי זה המלחמה, זה המשך של המלחמה, אבל המשך היא נמצאת בשני מקומות, בתוכנו ובחוץ, ונגד הנצרות. כי הנצרות גם כן עושה את, היחידים שעושים מיסיון אצלנו זה הנצרים, ולא המוסלמים. מאיפה באים גרים? מהנוצרים. רק מהנוצרים, כמעט שלא באו מהמוסלמים. הסיבה היא ככה, כי המוסלמים ניתקו את עצמם מהתורה, בכלל. הרמב"ם אומר שאסור ללמד מוסלמי יותר מה שאתה נוצר. אתה נוצר מותר ללמד תורה כי הם מעריכים את התורה. הרמב"ם בתשובה כותב שאסור ללמד את הגויים, אז הוא מחלק בין נוצרים למוסלמים. שם המלחמה יותר. הנצרות לקחה את התנ"ך וחיברה את זה אליה. אני רוצה להגיד את זה שאלה. מה זה ויהווה כשמעון? אתה יודע מה תרגום המילה? התאבק זה התחברות, רש"י אומר כשאחד... חיבוק? כמו חיבוק, כל אחד רוצה להפיל את השני, הוא מחבק אותו, להפיל אותו. חיבוק. זה הפירוש השני של רש"י, שעשיו נשק אותו. אז מה שאומרים שמה? נשך אותו, החיבוק שלו היה לנת לשאור אותו. יש שתי פירושים, באותו רגע היה נשיקה אמיתית, זה היה בתו של חטא. בגלל ששרו של עשיו, אני הסברתי גם למה עשיו נשק אותו באמת? כי השר שלו נכנע ליעקב, אז באותו רגע גם עשיו נכנע ליעקב. כי אתה, זה הולך ביחד תמיד. אם אני מפרש... שנשק אותו בכל ליבו זה בגלל השר שלו, שהשר שלו הכיר שיעקב, זה היה בתו של חטא. מצד שני יש חיבוק דוב, היום, הקרן לישראל החדשה. כן, עושים הרבה נזק. מה זה הרבה נזק? זה כולו נזק. לא הרבה נזק, כולו נזק. זה החיבוק דוב, מה שקוראים לזה חיבוק דוב. זה מה שעשיו.
הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. מיד אחי. עשיו שהוא אחי. וזה כאן, תסתכל עוד יותר. מה הם צועקים אלה של חג הגיוס? בעד חג הגיוס החילונים. יש לפיד, יש עתיד, לפיד, מה הוא רוצה? כולם יהיה... לא, מה הוא צועק? הוא רוצה שיהיה לכם פרנסה, שתהיה השכלה, ליבה, כל החילונים שרוצים. זה חיבוק דוב. כמו עשיו שמנשק. הם לא מדיינים בטובתנו, הם רוצים שאנחנו נהיה כבותם או משהו כזה. זה המלחמה בין המקבים לחשמונאים. העימות הזה, זה מה שקרה לצערי הרב לחשמונאים. אתה יודע מה, איפה אני רואה את זה? חשמונאים בעצמם, בסוף ההיסטוריה שלהם, הכי נקראים בשמות גויים, אנטיגנוס, אריסטובולוס, אורקנוס. לכן יש מקבים ויש חשמונאים. בתוך החשמונאים עצמם נוצרו, אנחנו לקחנו את החלק הטוב, את החשמונאים, הם לקחו את החלק היווני, את החלק המכבים. זה לא מסודר בדיוק איך שכל ההיסטוריה. זה אומר, בימים היום בזמן הזה, המלחמה של החשמונאים נמצאת היום. איפה היא נמצאת? בתוכנו. באמת, מכבי זה רק קשור לספורט או לגוף היום? לא, זה רק ספורט. לא, מכבי הוא קופת חולים. לא, מכבי מטרלים זה, אני, זה נוטרלי, זה לא... גם הם עשו דברים טובים. מבחינה גשמית עשו, זה המכבי של הבית חולים, אבל המכבי הגרוע זה הספורט. המכבי, האולימפוס וכל הדברים הללו. לכן יש פיצול. ואפילו השיר שלהם, אתה יודע מה שהם שרו, חיברו השירים. על הניסים והנפלאות שעשו המכבים, לא הקדוש ברוך הוא, המכבים עשו ניסים ונפלאות. שעשו המכבים, אתה מכיר את השיר הזה? על הניסים ועל הנפלאות אשר עשו, פללו המכבים. אתה לא נבהל מהשיר הזה? אנשים מכבים חשמונאים זה אותו דבר. אתה עכשיו מתחיל להבין כמה זה נפלא. יש להם שיר עוד יותר גרוע. לא נס קרה לנו, לא פח שמן מצאנו, רק בהר חצבנו. על מה? רק בהר חצבנו. רק בהר? בהר חצבנו. אה. דיק. חצבנו. ומכן. יש גם שיר כזה. לא פח שמן מצאנו ולא לא נס קרה לנו. אלא עשינו כוחי ועוצים ידי, בלי ניסים אנחנו עושים. אז ממילא הפשט המלחמה שהייתה אז, אני נמשכת עד היום. זה הכוונה. בימים היום ובזמן הזה, המלחמה נמשכת עד הרגע הזה. לא רק בין הנוצרים והיהודים, אלא בין המכבים והחשמונאים. אתה מבין לך שהכל מסודר? זה שמתי לב אתמול, שחב"ד מדליקים, הם מצליחים להדליק רק שם. לעשות את הנוצרות. בפינלנד יש הרבה יהודים? לא, מדליקים, בעיריית פרידלנד גם מדליקים לאות חנוכה, זה נוצרים.